קבל. למה? את הבלש פגשתי, לפשע לא פזלתי, בסך הכל רציתי לשבת ולסתות בספסל. הכחולים הגיעו וירו עליי, חשמל יוסף שלם זעת הגיבור על האמא לא נרדמת בלילות שלה בכלל. איך הילד נפל זה מרגיש כמו חלל. ישיבות בשישי, ככה זה הנועל, סמים קלים ואלכוהול, ככה זה הנוער. ואם יש איזה נער שתפס בער, מדרדרים אותו או שחותכים בתער. נוער נפרד ממשפחתו, האמא בהלם איך הוא השאיר לבד את אחותו. היה בדרך לביתו, רצה לישון במיטתו, עכשיו אלוקים איתו, גן עדן לא מובטח לו, נבצר מהעולם, אין לו זכות. איזו דרך ארץ זוהי אלימות. החוקה של הסטלן זה להפיל, החוקה של הבלש זה להפליל את העם. ושע נושא מילימטר 9, איפה הגיבור שהוציא אותנו משכונות הפשע? החוקה של הסטלן זה להפיל, החוקה של הבלש